Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. עכשיו, כבוד למשפט, כשהגענו לרגע זה אשר בו בוצעה התנגשות בחייו של היידריך, והיידריך מת כמה ימים לאחר מכן, אפסיק לרגע ברשות בית המשפט את הפרזנטציה של הראיות בעניין שואת יהדות סלובקיה, ואביא מספר ראיות המתייחסות לפרט ה-12 של גיליון האישום בדבר טרגדיה אחרת, והיא אסונם של ילדי לידיצה, הילדים של אותו הכפר הצ'כי אשר בו או לידו בוצעה ההתנגשות בחייו של Heydrich. Schön. ברצוני להפנות את תשומת לבכם תחילה לקטע מהודעתו של הנאשם בעמוד 3016 של ההודעה. כאן הוא נשאל על ידי פרקדלס, מה קרה עם הילדים מפולין, מצ'כוסלובקיה ומארצות אחרות אשר נלקחו מידי הוריהם או הוריהם חוסלו ואשר כונו כשירים לגרמון מחדש? Wiedereindeutschungsfähig. Girmun? Girmun. לא ידענו, גרמניזציה אולי נקרא לזאת. אולי גרמניזציה יהיה יותר, פחות מלאכותי. זאת איני יודע, אדוני הפקד. זאת כלל איני יודע. פרק זה שאני כלל לא, כאן הייתי, הייתה כאן הרשות שלי מוסמכת לגבי זה. פקד לס. היש לך קשר כלשהו למשרד הראשי לגזע וליישוב? לא. מעולם לא היה לי כל קשר, משום כך הרי אני שואל את עצמי, כשירים לגרמניזציה מחדש? לא ידוע לי על זה דבר. מה ידוע לך על גורל תושבי לידיצה? מאומה לא, בזה לא היה לי כל קשר. היודע אתה מה קרה עם חלק הילדים? זאת איני יודע. אבל בלידיצה כלל לא היה לי כל קשר, כלל לא, אף לא שמץ, אף לא שמץ. אפילו לא... אני רוצה לומר לשם ידיעה, אפילו מבחינת ידיעה לא היה לי קשר. עניין זה, לידיצה, קראתי בעיקר אחרי המלחמה. אחרי המלחמה קראתי אודות לידיצה. הידוע לך דבר מה אודות משלוחי ילדים אשר נשלחו באמצעות ה-BDS פראג ללודג' ונמסרו שם לידי קרומאי? לא, לא. בעניין זה דבר אינו ידוע לי. ואז הוגשו לנאשם מספר מסמכים. הראשון, מסמך שלנו 865, כן, זהו מסמך אני חושב שעדיין לא הוגש. של דוקטור ושק. האם תוכל לאור הידיעות האלה לומר לבית המשפט מה היו מספרי המגורשים מסלובקיה קודם כל ב-1942? כן. מותר לקחת את כן, אתה יכול לרענן את זיכרונך מהרשימות אם יש לך כאלה. Im Jahre 1942 wurden insgesamt 57.837 Juden deportiert. Sie gingen in 57 Transporten. Und dies verteilt sich folgendermaßen. Nach Auschwitz gingen 19 Transporte, 18.746 Leute, nach Lublin 4 Transporte, 4.501 Menschen und nach Opole, in Gegend von Opole 34 Transporten, das heißt 34.590 Personen, ungefähr 1000 Menschen auf einen Transport. Also Opole ist unter diesen. ידוע לך איפה זה אופולה? אופולה זה עכשיו, ראיתי מפה כאן, אני חושב שזה לא רחוק מוורשה, דרומית לוורשה, אבל אני לא בטוח בזה. בשנת 1942 גורשו בסך הכל 57,837 יהודים. הם שולחו ב-57 משלוחים, מהם התחלקו כדלקמן: לאושוויץ 19 משלוחים עם 18,746 יהודים, ללובלין 4 משלוחים עם 4,501 אנשים, לסביבת אופולה 34 משלוחים עם 34,590 אנשים, בערך 11 אנשים לכל משלוח. Unter diesen waren Kinder. כן, כמה מהם היו ילדים? Bis zu 4 Jahre 2482, von 4 bis 10 Jahren 4581. ביניהם היו ילדים עד גיל 4 שנים 2,482, מגיל 4 עד 10 4,581. האם ידוע לך לפי המספרים האלה כמה מהמגורשים הושמדו? Im Jahre 42 kamen diejenigen, welche im Jahre 42 deportiert wurden, von diesen kamen zurück 284 Menschen. מבין אלה אשר גורשו בשנת 42 חזרו 284 אנשים. עשית חשבון כמה זה באחוזים? זה 0.5% בדיוק, בערך. 0.5% חזר. 0.5% מהסך הכל. יש לך גם מספרים לגבי הגירושים של 1944? כן. ב-1944 ו-45. כן. זה מתחיל בספטמבר וגמר בסוף של מרץ. Im Jahre 44, also bis 44 und 45 wurden 12.306 Menschen deportiert, in 11 Transporten. Davon 5 Transporten, das waren die ersten, 7.936 Menschen und 6 Transporten nach Sachsenhausen respektive nach Teresin 2.732 Menschen und nach Teresin 1.638 Menschen. Die Transporten wurden auf dem Wege verteilt. Es waren Frauen und Männer. Frauen mit Kindern gingen nach Teresin und die Männer gingen nach Sachsenhausen. Wenigstens war das so in meinem Transport. לאושוויץ 7,936. בשנת 44, או יותר נכון, עד שנת 44 ו-45 גורשו 12,306 ב-11 משלוחים, מהם 5 משלוחים הראשונים עם 7,936 אנשים, 6 משלוחים, אלה הלכו לזקסנהאוזן ולטרזין, לזקסנהאוזן 2,732 ולטרזין 1,638. המשלוחים חולקו בדרך, היו נשים וגברים, הנשים והילדים נשלחו לטרזין והגברים לזקסנהאוזן. כך לפחות היה במשלוח שלי. ולשאלת מרבח, לאושוויץ גרשו 7,936. בבקשה, ידועים לך גם מספרים על יהודים שנהרגו בתוך סלובקיה על ידי איינזצגרופן גרמנים? כן. Nach dem Kriege wurden ungefähr 150 Massengräber gefunden und eruiert. In diesen בתוך סלובקיה, כן. אחרי המלחמה נמצאו בערך 150 קברים המוניים בסלובקיה. Es wurde festgestellt, dass von 12 bis 15.000 Menschen waren dort begraben. Darunter Kinder und Frauen. Und nach diesem, ich habe sämtliche Protokolle über diese Massengräber in der Hand gehabt und habe versucht, irgendwie es eruieren, wie viele Juden könnten sein. Ich bin auf die Ziffer von 3500 gekommen, was schätzungsgemäß, glaube ich, war dem Wahrscheinlichkeit entspricht. נקבעו כי היו שם, נטמנו שם 12 עד 15,000 אנשים, ביניהם נשים וילדים. המספר הזה, מה היה המספר שהוא נתן? הכולל? בתוך הקברים האלה. 150. לא מספר הקברים, אלא מספר הגוויות שנמצאו. כמה קורבנות היו בסך הכל בתוך הגוויות? בסך הכל 12 עד 15,000. ביניהם נשים וילדים. ראיתי, היו בידיי הפרוטוקולים של כל הקברות האלה, וניסיתי לבדוק כמה יהודים היו ביניהם. הגעתי למספר של כ-3,500, ולפי האומדן זה הולם אומנם את המציאות. דוקטור שטיינר, שמענו שלפני שהתחילו הגירושים, היו בסלובקיה 89,000 יהודים. 89,000 יהודים, כן. עכשיו, לפי ההערכה הכוללת, כמה מ-89,000 אלה נהרגו על ידי הגרמנים בזמן תקופת השואה? אז כמו שאמרתי, wie ich es gesagt habe, von den ersten Deportationen sind 300 zurückgekommen, das heißt, der Verlust war ungefähr 57.500. 3.500 schätzungsweise, welche man in der Slowakei getötet hat, und von den 12.000, welche im Jahre 44 bis 44 respektive 45 deportiert wurden, ist der Verlust ungefähr, das ist auch eine Schätzung von 8.000 Menschen. Außerdem ist noch ein Faktor in Bezug zu nehmen, nämlich im Jahre 42. Auch im Jahre 42 hauptsächlich sind ungefähr von 7.000 bis 8.000 Juden aus der Slowakei nach Ungarn geflüchtet. Von diesen teilweise sind zurückgekommen und im Jahre 44 und 45 deportiert, schätzungsweise aber außerdem noch aus Ungarn deportiert. Schätzungsweise kann man sagen, dass von diesen 7.000 bis 8.000 Menschen 2.000 nicht zurückgekommen sind. Sodass der ganze Verlust ungefähr 71.000 ist von 89.000. Das entspricht, ich glaube, 80%. יש לקחת בחשבון עוד גורם. בשנת 42, או קטע קודם עוד של טרם תורגם. כפי שאמרתי, מהגירושים הראשונים חזרו כ-300, עבדו, או היו חללים, 57,500, 3,500 לפי אומדן הומתו בסלובקיה, מבין 12,000 שגורשו בשנים 44-45 היו העבדות כ-8,000, גם זה לפי אובדן. כאן יש עוד לקחת בחשבון גורם נוסף. בשנת 42, בשנה זו בעיקר, נמלטו מבין יהודי סלובקיה כ-7,000 עד 8,000 להונגריה. מהם חזרו וגורשו בשנים 44-45, העת מוסיף, גרשו גם מהונגריה, לפי האומדן כ-7,000 עד 8,000, ומהם לא חזרו 3,000. כך שכל... 2,000. כ-2,000, כך שהעבדות הסתכמו בסך הכל ב-71,000 מבין 89,000, ואלה הם כפי הנראה כ-80%. דוקטור שטיינר, אתה תוכל גם לומר מהו הסכום הכולל, הערך הכולל של הרכוש היהודי אשר נשדד בסלובקיה? Es war im Jahre 40, hat Statistisches Amt durchgeführt ein Vermögensverzeichnis. אולי תרים את קולך קצת, קשה לי. תרים את קולך קצת. יותר בכל רם, כן? Im Jahre 1940 wurde eine statistische Zählung des Vermögens durchgeführt von dem staatlichen Statistischen Amt. Und laut diesem ist das Bruttovermögen der Juden der Slowakei auf 4.300 Millionen geschätzt. Nicht geschätzt, sondern gezählt. Millionen was? Kronen. בשנת 40 בוצע מפקד סטטיסטי על ידי הלשכה הסטטיסטית הממלכתית, ולפיו אומת יותר נכון נקבע הרכוש הכולל של היהודים בסלובקיה ב-4,300 מיליוני כתרים. Das ist Landwirtschaftsvermögen, Hausvermögen. עכשיו, דוקטור שטיינר, בתוך מאמציך ועבודתך בעניין הדוקומנטציה, אתה גם ערכת אלבום מסוים של תמונות ושל מסמכים? כן. זה בידי. האם האלבום הזה בידך? כן, על שואת יהודי סלובקיה. זה אלבום שנערך על ידך? החלק של הדוקומנטרי, כן. מאין קיבלתם את התעודות האלה? כמו שאמרתי, התפקיד שלנו, של הדוקומנטציה, היה לאוסף חומר על שואת יהודי סלובקיה, וגם יוצא לאור פובליקציות. כן. והאלבום הזה מכיל תצלומים של אותם המסמכים והתמונות שהגיעו אליכם. כן. אני מבקש רשות מבית המשפט להגיש את האלבום הזה, ואחר כך ברצוני לשאול את העד עוד לגבי כמה תמונות וכמה מוצגים מיוחדים המופיעים באלבום הזה. תפתח בבקשה... 18. תפתח בבקשה בעמוד 41, דוקטור שטיינר. מה הן התמונות האלה? התמונות האלה זה דפורטציה... באיזה עמוד, אדוני אמר? 41, אדוני. זה הדפורטציה ב-1942. כאן רואים למטה, למעלה, שאנשים, יש להם כאן מספר. זה המספר הסידורי מה הם קיבלו. ולמטה הם הולכים לרכבת. ייתכן מאוד, אני חושב שזה מהלהובץ, וייתכן שככה נסעו לז'ילינה, איפה שהיה... כן. כן, עכשיו תפתח בבקשה בעמוד 50. כן. אתה יכול לזהות את האנשים המופיעים למעלה? כן. מי הם? זה דיטר ויסליצני ולודין. כן. עמוד 52. כן. אתה מזהה גם כאן את ויסליצני, נמח ביחד, ושק, מצד ימין, למטה קוסו, קונקף פצ'וק, כמו שכתוב פה. כן. עכשיו, תפתח בבקשה בעמודים 54 ו-55. 54, כן. 54, זה תמונה של מחנה ריכוז, מחנה עבודה בנובקי. בעמוד 55 שסרד. כן. עכשיו, 64, 65. 90? 64 ו-65. 64, כן. זה תמונות מה קיבלתי מהקהילות בעצם, כל העמודים האלה, ובעמוד 64 זה קיבלתי אחרי המלחמה מנובה מסטונדבאום. נובה מסטונדבאום, איפה שנולדת. 65 זה ספיסקה נובבס. כן, אבל מה זה צריך להראות? זה הרות הוונדליזמוס, מה עשו בזמן המלחמה. כן. נגד הכנסיות. מה עם שיש... נגד בתי הכנסת. נגד בתי הכנסת. מה זה מראה התמונה בעמוד 66? 66. 66 זה ספיסקה נובבס, זה אותו הדבר בספיסקה נובבס. כן, אבל מה זה כאן, מה צריך לראות? זה בית הקברות. בית כנסת. לא, למטה. רואים את זה מעבר, זה מצבות הרוסות. כן. בעמוד 83. כן. עמוד 83 זה למעלה, זה ז'ילינה. כן. בזמן הטרנספורטים בשנת 42. כן, ולמעלה, זה באמת אני לא זוכר, ייתכן מאוד שמסביבת סבידניק וסטרופקוב בסלובקיה. כן, עמודים 84 ו-86. זה המשך של אותן התמונות, 84. 84 ו-86 דפורטציות. כן, כל זה דפורטציות. כן, עכשיו בעמוד 96, 96, כאן מופיעה סטטיסטיקה מסוימת. כן, זרחתי, אני... זה נותן תמונה, זה הדיאגרמה מראה, מאין הלכו הטרנספורטים ולאן. אבל אני צריך להעיר, כשזה, המספרים האלה, הם כוללים גם חלק של סלובקיה, מאז היה שייך להונגריה. שצורף אחר כך להונגריה. זאת אומרת, זה גם כולל את המספרים האלה. הבינות. כן. עכשיו, החל מעמוד 98. 98. עד 111. התמונות האלה הן מאושוויץ. התמונות האלה מאושוויץ. התמונות האלה... איך הם הגיעו אליכם? כן. זה אני... כשאנחנו רצינו את הספר לעשות, אז הלכתי במוזיאום בפראג. ז'ידובסקי מוזיאום, היו קוראים לזה יודישס מוזיאום. הלכתי בפראג ואמר לי המנהל, דוקטור סויקה, אם אני זוכר טוב את השם שלו, הוא אומר שיש לו תמונות מעל אושוויץ, תמונות אוריגינליות. כן. אז אלה הם התמונות. שאלתי מאין התמונות, אז הוא אומר שזה מצאו בבודנבך אנדר אלבה, בודמוק לינת לבן, זה איזה אס-אס, הוא היה גר שם, אחר כך ברח, והדירה שלו מסרו למישהו, ואישה, האישה הוא בן אדם, אני כבר לא זוכר, הוא מסר את זה למוזיאום, יידישס מוזיאום, ואני קיבלתי להדפיס את זה. כן. עכשיו, בעמודים 112 ו-113. 112. כאן קבר המוני של נשים ערומות. כן, היה לנו את הארוחה וקיבלתי בזמן, ב-47 אני חושב, וזה התמונות האלה קיבלנו מהוויינסקי מוזיאום, זה מיליטר מוזיאום, מז'ישקוב בפראגה, שבפראגה. כן. עכשיו, ב-116, כאן מופיע צילום של מאמר מסוים. 116. כן. תוכל לומר לבית המשפט מהו המאמר הזה? זה המאמר של פריץ פיאלה, מה שהיה שף רדקטור של גרנספוטה. כן. הוא כאן סיפר על ביקורו באושוויץ, על יהודי סלובקיה, מה הם עושים כאן. במשפט, אני הכנתי תרגום עברי של המאמר הזה, של פיאלה. הוא ברשות בית המשפט, רוצה להגיש לבית המשפט תרגום של המאמר הזה. כן, כמובן יש חלקים שאנחנו לא יכולים לראות אותם כי החלקים האלה מוסתרים על ידי החלק התחתון של התמונה. איזה עמוד זה אדוני אומר? זה 116 של האלבום. אני הייתי רוצה להביא לתשומת לבכם, להפנות לתשומת לבכם רק בעיקר לשתי פסקאות. קודם בקשר לסוסנוביץ' הוא מדבר על דירות יהודיות שזה נראה פחות מעורר תיאבון, כפי הנראה משתמשות היהודיות במים רק בקצה האף, שעה שאת שאר חלקי הפנים הן מכסות בשכבה עבה של פוך ואודם. ויותר, כשהוא מגיע לאושוויץ, הוא אומר, כשאני מספר ליהודיות שתעמולת האויב טוענת כי הרשויות הגרמניות מתעללות בהן, הן פורצות בצחוק כמו אחרי בדיחה מוצלחת. ורנקה זינגר, בת ה-18, מזהירה אותי כי במושבת הנשים אין בכלל גברים, וכי גם רוזוולט חייב היה לדעת כי דווקא הגרמנים הם שהנהיגו חוק להגנת הגזע. האספקה פועלת באותן המכסות ממש כמו ברייש. העובדים עבודה קשה או קשה מאוד מקבלים הקצבות מיוחדות. כל היהודים מצהירים כי מטפלים בהם באופן צודק ומכל הבחינות בצורה אנושית, ואם בכלל רואים דבר מה כאי צדק, הרי זה רק שעדיין לא נמצאים כאן כל היהודים מאירופה. ואחד היהודים עמו דיברתי הצהיר, בהזדמנות זו חייב אני לומר לך גלויות, כי קל לנו להשלים עם חיינו. ואני, שמקודם הייתי בפלסטינה, טוען לבסוף כי חיינו כאן נבדלים אך לטובה ממלחמת ההתחרות הפרועה בה נתקלתי שם. כתב 1119. Dr. Steiner beamut mea esrim v'shtaim. כאן למעלה, כאן יראה בית המשפט תמונה של העד אבא קובנר, שגם כן הופיע כאן, אנחנו לא ידענו שקיימת תמונה כזאת. פרטיזנים וחיילים. יש כאן תמונה בעמוד 122 למעלה. בשורה האחרונה באמצע ימצא בית המשפט את תמונתו של אבא קובנר. עכשיו עמוד 126. מר בך אולי תכף יסביר בנוגע למאמר בעמוד 116. יש שם גם תצלום של אחיות כביכול. כן, זה היה דוקטור אבלס העיד על זה שזה היה במאמר המקורי. כן, מה כתוב מתחת לתמונה הזאת? אולי הייתי יכול לתרגם לנו? אדוני, בטופס שאני מסרתי לבית המשפט כתוב פה, הכתובת שמתחת לתמונה, כתוב כאן בסוף, יהודיות מסלובקיה במושבתן החדשה. כן, תודה. בעמוד 127, דוקטור שטיינר, כאן יש למטה מסמך. אתה ראית את המסמך הזה? כן, בזמנו שכתבתי. אני ראיתי את זה, קיבלתי את זה ומסרתי את זה בחזרה. זה מופיע גם כן, אני חושב, במשפט של נגד דוקטור ושק. אתה ראית את המקור של המסמך, את המסמך המקורי. כן, ראיתי. ועכשיו, לאחרונה, בעמוד 130, מהי הרשימה הזאת המופיעה כאן? Wie ich erwähnt habe, es waren 150 Massengräber in der Slowakei gefunden worden nach dem Kriege. Einer von diesen, das heißt Kremnica, Kremnica, das ist neben Banska Bistriza, dort wurden 372 Leute gefunden und das ist ein Namensverzeichnis dieser Leute. Da steht Namen. כפי שאמרתי, נמצאו לאחר מלחמת העולם כ150 קברי אחים. אחד מהם, קרמניצה, ליד בנסקה ביסטריצה, נמצאו בו 372 וייות, וזו רשימת האנשים אשר נקברו באותו קבר אחים. זה נאמה, נציונליטט, רליגיון, wo jeder geboren ist, von wem übernommen, wann erschossen wurde. התאריך שמופיע כאן זה תאריך הוצאה להורג. כן. השם, האזרחות, הדת, תאריך הלידה, על ידי מי נמסר לידי היורים ומתי נורא. כן. בסוף, zum Ende, das bedeutet, wie viele Tage im Lager war. ובסוף, מספר הימים שאיש זה היה במחנה. תסתכל בבקשה על המספר 18 של השמות. מה מופיע כאן אחרי השם? זה גולדנר ונואמי. כן. 17, זה 17 מונות. שהיא הייתה בת 17 חודשים. בת 17 חודשים. כן. על שבטה זה ייתכן שהאימא שלו. כן. רק דבר אחד אחרון, עוד דוקטור שטיינר. אתה יודע מה פירוש הסימון? This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried. in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ces comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.